בוא נעלה. לא, מה? עוד לא. אני יודעת שאתה רוצה. אני רוצה... כן? איך את יודעת? טלפתיה. אני לא רוצה את זה. מה זאת אומרת? אני רוצה אותך. איזה רגשה. באמת. אני בא לפה כל פעם, אנחנו עולים ישר למעלה, עושים את זה וזהו. את ממש קוץ בתחת. אני לא רוצה את זה ככה, אני רוצה שיהיה לנו נחמד. מה זה נחמד? זה סתם קלישה משעממת. לא, נחמד זה... טוב. את יודעת, להיות אביב, לכבד אחד את השני. אתה אף פעם לא נותן לי שום כבוד. אני מנסה לכבד אותך עכשיו. אני מנסה להתייחס אליך כמו בן אדם ולא כמו חתיכת מזרון מזדיין. את יכולה לדבר אליי? על מה, יובל? על מה? על מה שבא לך! מה שאת חושבת, מה שאת יודעת, מה שחשוב לך. מה? אולי כל הספרים האלה שלך, גברים שונאים נשים, נשים שאוהבות... את באמת קוראת את הזבל הזה? מה אכפת לך? קראת? כן. ומה למדת מזה? מה למדתי מזה? לא יודעת, שאני פמיניסטית, אוקיי? מה זה אומר פמיניסטית? די, בוא כבר. לא באמת, מה זה אומר? יואו, למה אתה אנטי אבל? אני לא אנטי, אני מנסה לנהל איתך שיחה אינטליגנטית, את מסוגלת לזה? אני לא חושב, נכון? את קצת ריקנית. ראש מלא אוויר, זיוף אחד גדול, זה מה שאת. כן אינטליגנטית. אז אתה בא איתי למעלה? לא. אז תעוף מפה. בסדר.